שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותדחו בערוץ. וכמו שניחשתם, אנחנו נדבר היום על המסעית מימן הראשונה שנחתה בישראל מתוצרת הונדאי, יונדאי, של קולמוביל, היבואנית של יונדאי. אז בואו בקיצור נמרץ, שתי מילים על מימן ואיך שזה עובד, מה, מכוניות חשמליות במימן, איך זה עובד, ואחר כך נדבר על המסעית עצמה, ובסוף אני אגיד לכם למה, מה הקשיים הגדולים ולמה כל הנושא של רכב מימני, לפחות בארצות הברית, נכשל כישלון מוחלט וטוטלי. אז כמו שאתם יודעים, מימן זה אלמנט מאוד מאוד נפוץ, אחד הנפוצים בכל העולם, וזה בעצם קומבינציה של מימן, חמצן שבסוף פולט מים, שמייצר את החשמל, ישר לתוך המנוע החשמלי שמסובב את הגלגלים. יש גם בכל מיני רכבים יש גם בטריות שאוגרות דרך רגנרציה ונותנות יותר כוח לרכב אם הוא צריך דחיפה נוספת כדי לנסוע. זה תהליך מאוד מאוד פשוט עם מכל מאוד מגושם של דלק, של מימן, ואתה פשוט ממלא אותו בתחנת מימן כמו בתחנת דלק רגילה. נגיע לזה בסוף ונגיד לכם למה זה נכשל כישלון חרוט ולמה יש לי כל כך הרבה ספקות בנושא הזה. אז קודם כל, כמו שאמרנו, היבואנית קולמוביל של יונדאי הראשונה שהביאה את מנוע הממן, את מסעית של מנוע הממן, שמיוצר במסעית שמכונה אקסיינט, מאוד מאוד ביוטיפול, מסעית מאוד יפה, ראיתי כבר עליה המון סרטונים לפני שעשיתי את הסרטון הזה שאתם רואים, עם מה שנקרא קבינה חלקה, אין לה חרטום בכלל, פשוט חלק כמו רוב המסעיות באירופה, ככה זה נראה, מה שנקרא פיול סל, זה דלק טעי. אז מה הרכב פולט מים? אז היונדאי, החברה הקוריאנית, גם טויוטה, ממש באמת הם מהחלוצים של המכוניות עם הנעה שמבוססות על תאי דלק. אוקיי, זו טכנולוגיה הנעה שהחברה הציגה על אף טיפוס לסנטה פה, ראיתי אותה בארצות הברית, הראשון שיצאה בשנת 2000, וגם הייתה הראשונה שיצרה את הדור השני של הטוסן ב-2013, שניהם עדיין למכירה בארצות הברית, אבל מאוד מעט מאוד קונים אותם. אז היא נחיתה, אז קולמוביל, כמו שאמרנו, נחיתה את המותג של אקסיינט, ובא למעשה זה מחליף את המנוע הדיזל עם ההנעה של מימן. עכשיו, מנוע מימן זה בעצם, כמו שאמרנו, יצור אנרגיה חשמלית לטובת מנוע חשמלי שמחובר לגלגלים. דאצית, זה מאוד מאוד פשוט בעיקרון. וכמו שאמרנו, התהליך של הפקת החשמל זה תהליך כימי שמערב מימן במיכל מאוחסן, ובמסעית שלנו יש 7 מיכלים כאלה שהם קצת יותר מ-35 קילוגרם, וחמצן רגיל שבא מהאוויר, והאקזוז פולט מים, פשוט מים נקיים לגמרי, אני לא חושב שאתם רוצים לשתות אותם. אז זה מערכת הנעה שהיא מאוד מאוד נקייה, והיא לא פולטת, כמו שאמרנו, לא פולטת שום דבר חוץ ממים, וחשמל מיוצר, המימן מיוצר בתחנות כוח, ועל זה נדבר אחר כך, מפני שזה ממש קריטי הנושא הזה. אז התהליך התדלוק הוא כמו תהליך של בתחנת דלק, 5 דקות, 10 דקות, 20 דקות, תלוי בתחנה עצמה, והמסעית של יונדאי היא תגיע בצורה של מטען סגורה, במטען סגור עם סרן אחורי בודד או כפול, ומשקל כולל של בין 19-36 אלף טון, תלוי בדגם. המנוע החשמלי יפיק 476 כוחות סוס, מחובר לטבע של 6 אלוחים, אוטומטית של אליסון. מחלי המימן בקיבולת, כמו שאמרנו, בערך 30-32-35, ראיתי אפילו דגם אחד של 37 קילוגרם, כי פה זה הולך לא בליטרים כמו דלק, זה הולך בקילוגרמים, וטווח הנסיעה בערך 400 קילומטר, וזמן התדלוק הוא באמת לא כל כך שונה מזמן תדלוק של רכב רגיל. עכשיו, אין מחיר, אין מחיר בינתיים, ואנחנו לא יודעים אם המדינה תיתן איזושהי סובסידיה,
והיבואנים אומרים שהעלות ההחזקה הן לא צפויות להיות יותר מדי נמוכות משמעותית ממסעי דיזל למשל, אז זה כבר, פה אנחנו רואים את הבעיה. עכשיו, איפה אתם מתדלקים את זה, איפה אתם מכניסים מימן לרכב, אז יוקמו על ידי חברת סונול תחנות יעודיות, בהתחלה לפי מה שקראתי בוויינט, הייתה את התחנה הראשונה בקיבוץ יגור, ונוספות יוקמו עד 2025, אבל מקומה המדויק עדיין לא ידוע, וייצור הממן והשינוע יבוצע על ידי חברת בזן, שכבר עומדת בהוראות השינוע והייצור. אז עכשיו, בואו, אלה העובדות, אוקיי? עכשיו, למה הטכנולוגיה הזאת נכשלה כישלון חרוץ וטוטלי, מבחינת מחירות ומבחינת פרקטיקה, לפחות בארצות הברית? יש בערך 45 תחנות מימן, תחנות, בואו נקרא להם תחנות דלק, אבל זה מימן בארצות הברית. רובם אתם יכולים לנחש בקליפורניה. אז לכן שם מוכרים אותם. אני ראיתי רכב מימן הרבה פעמים בתערוכת מכוניות, רכב מיראי של טויוטה. אוקיי? אז עכשיו, קודם כל, להקים תחנת מימן, לפחות בארצות הברית, שיש לה אולי נזול אחד, כלומר משאבה אחת או שניים, זה בערך $2 מיליון. זה פי ארבע יותר יקר מתחנת טעינה של רכב חשמלי, ואולי פי שלוש יותר יקר מתחנת דלק, או פי שתיים, לפחות פי שתיים מתחנת דלק. אז עלות הבנייה של תחנת דלק, של תחנת מימן, תחנת מילוי למימן, היא מאוד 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 יקרה. מאוד יקרה, זה לא פשוט. זה דבר ראשון. אז כלומר, היצרן שירצה לעשות דבר כזה, יש כל כך מעט מכוניות מימניות, למה אני צריך להשקיע כל כך הרבה כסף? אז זה דבר ראשון. דבר שני, וזה אם אני חושב, אם אני זוכר, מה היטה אותי לנסוע על מכוניות חשמליות, זה היעילות של האנרגיה. כמו שאנחנו יודעים, רכבים דלקים הם הכי פחות יעילים, 25-30%. כלומר, כל האנרגיה שיש, עד שזה מגיע לגלגלים ומסובב אותם, הפסדת 70-75% מהאנרגיה, מרגע שיוצאת את זה. מימן זה קצת יותר טוב, אבל לא בהרבה, בערך 35-40%. מאז שיוצאת את זה, זה בדרך כלל בא מגז טבעי, מכל מיני עדים למיניהם, אפילו מים, שאתה יכול לחשמל אותו ולהוציא מזה את המימן לתאי מימן, שהולכים להיות במילוי לרכבים. אז כלומר, עד שזה מגיע על הגלגלים, זה מאבד 60-70%. Alright, so, בוא ניתן לזה 40% יעילות. מכונית חשמלית זה בערך 90%. כלומר, זה מאוד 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 יעיל. עכשיו, יש יתרונות ויש חסרונות. המחיר גם הוא מאוד גבוה. אלא אם כן, מדינה מסוימת נותנת לך כל כך הרבה סובסידיות, אז אתה רוצה לעשות את זה. אז קודם כל, דבר ראשון זה התשתית. אמרנו, מאוד יקר להקים תשתית, אז איפה תטען את הרכב, איפה תמלא את הרכב במימן? זאת בעיה. היעילות שלו היא מאוד לא יעילה בלשון המעטה, יותר טובה מדלק, אבל הרבה פחות טובה מרכבים חשמליים, אוקיי? ואלא אם כן יש עטבות פנטסטיות ממדינה, אז הרכב הוא מאוד מאוד יקר, אוקיי? אז עכשיו, הטווח שלו הוא לא רע, 400 קילומטר זה ממש לא רע, כמו שראינו, המסעית של טסלה היא פי 2, 800 קילומטר. אורייט, אז תהליך הייצור של המימן הוא לא כל כך סביבתי, בלשון המעטה. יש דרכים לעשות את זה בכל מיני דברים, אפילו בדרך אנרגיה גרעינית אפשר לעשות את זה. אז, אני חושב שזה יצליח, לא, אני לא חושב שזה יצליח, כי אני רואה שפה זה לא יצליח. אם זה היה כל כך טוב, זה היה מצליח פה. זה פשוט לא יעיל ומאוד מאוד יקר, מאוד מאוד יקר, קטסטרופלי יקר. Right? אבל כמובן שאנחנו מאחלים לכל המסעיות והרכבים שהם טובים לאיכות הסביבה, אנחנו מאחלים להם בהצלחה. זאת הייתה הסקירה הקצרה שלנו. יש המון סרטונים דרך אגב ביוטיוב שלנו, אני צפיתי באיזה 6-7, מאוד מעניינים, זה מרתק. אוקיי? אם אתם אוהבים דברים כאלה, זה מרתק. תודה שצפיתם, וניפגש מחר.